CT 2. מה עשינו פה בעצם? לקחנו את ה-CT הקודם, שנחשב להייבריד שורטבורד, קצת נפוח, קצת רחב יותר, שמיועד להיות מתאים לנו לרוב התנאים בארץ, והקנינו לו יכולות קצת יותר רדיקליות, בתור גלשן שהוא קצת נפוח עם יכולות כאלה, הוספנו לו מימד של רוקר קצת מוגבר. יש לנו אקסטרה קיקטייל כדי לשחרר כשמגיעים לקטע הקריטי בגל, ואקסטרה רוקר, אנטרי רוקר בכניסה כשאנחנו מגיעים לחלק הקריטי בגל בעצם בפוקט, ואנחנו רוצים לעלות כמה שיותר למעלה ולפגוע בקיר בדיוק בנקודה הזאת ולהקנות לגלשן קצת יותר חדות ויכולת דיוק. מה שבעצם עשינו עם ה-CT 2, הקנינו לו יכולות יותר רחבות. הוא חיה מדהימה לים קטן, עם הטייל הרחב שלו ואזור החזה המאוד רחב, אבל הרוקר מקנה לו יכולת הרבה יותר אגרסיבית כשהים עולה. ואפשר להשתמש בגלשן הזה בעצם היום, אם CT הראשון היה מגיע לגבול שלו בסביבות ה-70-80 בשפה שלנו, אפשר לגלות עם הגלשן הזה היום בים של מטר פלוס, לנסות אותו בצינורות מי יודע, וכמובן שבתצורה הזאת של החרבות אפשר להקנות ליכולות גם בצינורות, גם ביד קטן וגם כל מה שקורה באמצע. אני חושב שזאת דווקא הזדמנות טובה לדבר על כל הנושא של חרבות ומתי משתמשים. אני הגעתי למסקנה שבים קטן אני מאוד מאוד נהנה עם 4 חרבות כדי לייצר לעצמי המון דרייב ושחרור כי אין חרב אמצעית, וגם בים מאוד מאוד גבוה מומלץ לגלוש עם 4 חרבות, כי כשיש לנו 2 חרבות שאוחזות עם הרייל בקיר של הצינור זה הרבה יותר מחרב אחת. ובכל מה שקשור לאמצע, גולשים עם פלסטר שנותן, מייצר כמה שיותר דחיפה, ואת האקסטרה גבירה הזאת של החרב האחורית כדי למעוץ כמה שיותר בגל ולהיות באמת גולש ברמה הכי אגרסיבית שאפשר על פני הגל, לצייר את הציורים הכי עצבניים שאנחנו יכולים ואוהבים לעשות. בעצם התוספת עוד קטנה ב-CT לעומת הגלשן הקודם, אנחנו שומרים על המאפיינים של הרוחב שלו, אבל קצת הוספנו רייל שהולך ו... נהיה קצת יותר דק לעומת ה-CT הקודם שהיה באמת רייל קצת יותר צ'אבי, יותר בוקסי, וזאת על מנת להקנות לו יכולת קבירה כשהמהירות מאוד מאוד גבוהה. כשהמהירות נמוכה אנחנו צריכים את הרוחב שיציף אותנו, אבל כשהגל דוחף אותנו אנחנו רוצים לדחוף הרבה יותר בקלות ולעשות פנייה חדה ולא עגולה וקאה. אז זה מה שמאפשר לנו השילוב של הרוקר והרייל הדק יותר, לייצר גלשן שהוא מאוד מאוד אגרסיבי עם יכולת גלישה בים הרבה יותר גבוה ממה שהיה בגלשן הקודם. עכשיו עוד דבר מאוד מאוד חשוב, אז בואו נדבר שנייה על הממדים של הגלשן ואיך מזמינים כזה גלשן או לוקחים מהסטנד. בעצם זה גלשן שאמור לבוא בין 2-3 אולי 4 אינץ' אם אתה גולש ממש ממש מתקדם, פחות מהשורטבורד שלך. אז אם השורטבורד שלי הוא 5-10, הגלשן הזה במקרה הוא בשבילי, כי אני קצת חזיר גלשנים, הזמנתי אותו ב-5-8-19.25-2.25, גלשן שנגמר ב-27 ליטר more or less, הגלשן הזה יצא בדיוק 27 ליטר, כשהגלשן שלי הוא 26 השורטבורד, אז אני מעלה בליטר, אולי קצת פחות או אולי קצת יותר, תלוי ברמה. אם זה גולש פחות טוב, הוא צריך לעלות בליטר וחצי או 2. עכשיו בואו נדבר על מימד נוסף שהוספנו לדגם הזה. אני רק שנייה אקרא לאחות שתביא לי את המימד השני של הגלשן הזה. רצינו לקחת את הגלשן הזה ולהפוך אותו לסופר קריטי. מה עשינו? הצרנו אותו. אם אתם לוקחים גלשן שהוא היה 19.25 על 5.8, הוספנו את אותו גלשן עם יכולות הרבה יותר קריטיות, פשוט גלשן יותר צר. בתור גלשן יש לו אאוטליין מאוד מאוד רחב והפכנו אותו לשורטבורד, יש לנו שורטבורד עם אאוטליין רחב. אותם ממדים של רוקר ועובי של רייל ורוחבים, רק שלקחנו והצרנו את הגלשן. ואנשים שרוצים את היכולת הזאת של תמרון בים מאוד מאוד גבוה אבל אוהבים את המאפיינים של ה-CT 2 ולא בהכרח ה-CT 15 שהוא הגלשן הסכין כביכול של בורדל, זה גלשן מאוד מאוד מעניין, הוא נכנס עכשיו לטסטים, כמובן שעשיתי לעצמי גם דגם כזה. אז בואו נקרא לו ה-CT 2 האגרסיבי יותר או ה-CT 2.5, גלשן מאוד מאוד מעניין, וגולש שרוצה שיהיה לו את ה-CT 2 בכל מיני צורות, זה אחד הגלשנים היותר נכונים שיכולים להיות לנו.